אהלן ריקי, מה שלומך? אני בטוב, אני בכיף, עושה תרגילים כל יום, גם בשביל עצמי וגם בשביל אחרים. איזה יופי. יש לך איזו הצעה, עוד רגע מתחילים את שנת הלימודים, יש לך איזו הצעה להורים, למורים, לילדים, שכשיש להם פתאום איזה מתח ולא מצליחים פה ולא מצליחים ככה, איזשהו פתרון רגע להרגיע ולנשום עמוק, ולתת את היכולת ללמוד בצורה מסודרת? אז כבר אמרת לנשום עמוק זה טוב, אבל יש איזה תרגיל מיוחד. שמים את היד על הטבור. למה טבור? זה החיבור לרחם, לאימהות, למקום המוגן. אז אם אנחנו שמים אפילו שתי ידיים על הטבור, אנחנו כבר מרגישים שאנחנו באיזושהי תחושת ביטחון, וזה גם מרכז הגוף. אבל ניקח את היד השנייה ונשים אותה באזור הזה, ממש מתחת לעצמות הבריח. אנחנו יכולים לעשות מין ניסוי פשוט כזה. ואנחנו בעצם עובדים פה עכשיו על הזרימה של הדם למוח. אנחנו עובדים על רוגע. אנחנו עובדים על ערנות. ממש ערנות. אגב, זה נורא טוב אם אנחנו עוצרים ברמזור ואנחנו קצת עייפים, כדאי לעשות את התרגיל הזה. והתרגיל הזה הוא בעצם מחזיר אותנו למי שאנחנו, ואנחנו יכולים להפוך את הידיים ולעשות עם היד השנייה, בעצם ככה אנחנו עובדים על העונה השנייה של המוח. וזה מאוד מאוד עוזר לילדים להיות ברורים וצלולים, ויודעים לקבל החלטות בצורה נבונה. וזה רגע של נשימה ורגע של עצירה נפלא, אפילו באמצע שיעור. אולי כדאי להציע למורים בעצם שכל שיעור שמתחילים, שיעשו את התרגיל הזה עם התלמידים, והם ביחד, ואולי אפילו גם את זה, ופתאום השיעור יהיה אחרת לגמרי, הוא יעבור הרבה יותר בקלות. מה את אומרת על זה? אני יכולה להגיד לך שיש לי ניסיון עם זה. עשיתי את זה 15 שנה במערכת החינוך. ראיתי שינויים מאוד מאוד גדולים במהלך שיעור בעקבות התרגילים האלה. אז יש לך הסבר אולי? למה המורים לא עושים את זה? אין ממש שום הסבר. יש הבנה שבית ספר הוא מוח שמאל, בית ספר הוא הקריאה והכתיבה, וצריך לשבת בשקט. אין הבנה שבעצם אנחנו גוף ונפש ביחד, והחוויה הגופית והרגשית והנפשית יוצרת חוויית למידה טובה. וזה בעצם הדבר העיקרי, ובית ספר הולך לשם כבר, אבל צריך שהוא ילך יותר, ואנחנו שליחים. ובעצם מה שאנחנו יכולים לעזור, זה במקום שילד ירגיש מתוסכל ולא מצליח ולא טוב לו, אם יעשה את קצת התרגילים האלה, ואולי גם אם זה קשה, יבוא לטיפול במוח, כי לפעמים הדברים יותר עמוקים, החיים שלו יראו אחרת. ובמקום לחוות כישלון, הוא יחווה הצלחה. לגמרי. אז יאללה, לכו על זה. לכו על זה.